חג שמח, ידידים ואהובים. אנחנו מחותנים עם החג יותר מכל אחד אחר. אז ירננו כל עצי היער. ט"ו בשבט. זמן שרוב גשמים של החורף כבר עברו, ואז נולד השרף באילנות, והעצים מתחילים לאגור את מה שהם צברו בויטמינים, במינרלים, ולאט לאט מלאי ביטחון, חדורי התחדשות, רעננות ואמביציה ורצון מוטיבציה להביא את התנופה לשנה הבאה. אלוקים ברא את העולם ככה. למה שלא יברא ששת ימי בראשית, דברים סטטיים, והעולם נוסע? עץ מביא פירות כמו שעמוד עומד על טילו, וכמו שסלע נשאר באיתנו. למה התהליך הזה? ללמד אותנו שבלי שנאגור כוחות עם מוטיבציה ורצון להתחדשות, ודי כמה נקודות האלה של הריקבון, כמו הגרעין שבאדמה שנחלה, כמו העצים שמאבדים את עונם את יופיים בשלכת, נהפכים לערומים, שלדים בקושי מזהים אותם, אם הם לא יחליטו שהם יוצאים למבצע מחודש, אם הם לא יתחדשו ויקחו את כל הירידה ואת כל החושך למקום של התחדשות עם אמביציה ורצון באמת, אז הם פשוט יסריקו, החורף יהרוג אותם, הרוחות ישמידו אותם והם ייעלמו. אלוקים לימד אותנו שבשביל לקחת ולעלות חייבים לעבור את התהליך הזה ולאגור המון המון כוחות. וזה הסוד של החורף. זה נראה קר, אבל האדמה סופגת, סופגת, סופגת בשקט, ואז שמגיע האביב יש לו מאיפה לדלות, מאיפה לנצל את המחסנים שהוא אגר. שמיתן לכולנו פריחה, התחדשות, המון שמחה והמון אתגר כדי להאמין שאנחנו יכולים בסייעתא דשמיא, ובעזרת השם, אילן אילן במה אברכך, שיהיה פירותינו מתוקים. תודה ושנה מבורכת.